אני ראיתי. ראית את הדובי? וואה. את רוצה שאנחנו נעמוד בצד השני של הכביש, שאמא תצלם אותנו עם הדובי? שירי תצלם אותנו עם הדובי? אמא, הבאתי לך את הטלפון שלך. וואי, איזה חמוד. תצלמי את הדובי. אני ראיתי כבר. תשמעי, מתלבש על שיח אחד. סליחה, על שניים. מה הוא עושה? עכשיו הוא החליט להתגרד על השיח? איפה דובי? אוי, דובי הולך. אבא? כן, אם הדובי מתחיל לרדת לכיוון שלנו, זה משהו אחר. אל תרוצי. עינת? אל תרוצי.